כשמתחילים לדבר בעניין של שליחות, נתחיל עם וורט מהרבה, שהרבה דיבר בנוגע לעניין של שליחות. שבת פרשת ואישלח, תוף שין ממזיין, הרבה דיבר על השם של הפרשה ואישלח, מה המשמעות של ואישלח. שכל אחד מאנשי הדור הוא שליח. מעבר לזה שכל אחד שליח, כל אחד צריך גם לשלוח אחרים. כמו שראינו אצל יצחוק, שיצחק שלח את יעקב. ואחרי שיצחק שלח את יעקב, אז כתוב בתורה שיעקב שולח מלאכים. כלומר, השליח יכול להיות לשלוח בתנאי שהוא לפני זה משלח. בסגנון של השיחה, בוישלח יש בקצוות. השליח שולח מישהו אחר, הוא עצמו לא מגיע לאותו מקום, אבל לאידך, שלוחי שלום כמו איסוי ואף כמותו ממש. ואחרי שהוא שולח את השליח, הוא בעצמו מגיע לאותו מקום. כמו שיעקב הבינו שלח את המנחה לעשיו, לאחר מכן הוא הגיע. אז השליח בהתחלה מייצג את המשלח, בידיעה ברורה שלאחר מכן המשלח עצמו צריך להגיע. בזמן שהוא מייצג את המשלח, הוא צריך להיות כמותו ממש, ככה מובא בליקוטטרה, בשוט הריבש, ואחרי זה זה הכנה שהוא יודע שהמשלח מגיע. ככה גם בנוגע לשליחו של נשיא הדור. נשיא הדור לא הולך בעצמו לכל מקום, הוא שולח שלוחים שיתעסקו, אבל השליח צריך להיות כמו איסי ממש. בפרט בנוגע לכבוד קדושת מורי וחמי אדמו"ר, שאחר יסתלקו סוי, ישתכח בכול העם יתום בחיי. בסוף כל סוף בא המשלח עצמו ממש. כי הכוונה היא שהמעיינות עצמם וגם בעלי המעיינות ששמו את עצמם בתוך תורתם באים למוקם החוצו. עד שהמשלח האמיתי, שזה עוד במועליין, שזה הרי התפקיד של נשיא הדור, לעמוד בין השם ובין איכם, העולם נעשה מוכן לגילוי מאוסי ועצמוסוי, כמו שבדירה מתגלה העצמוס. זאת אומרת שהשליח בהתחלה נמצא במקום מסוים, הוא נמצא, הוא פועל כביכול לבד, אבל הוא כל הזמן זוכר את מי הוא מייצג ומה התפקיד שלו. לאחר מכן הוא יודע שהמשלח צריך להגיע. הרב אומר, בא להמיונס, נשיא הדור, שהוא מייצג את עצמוס ומאוס. זאת אומרת שאדם נמצא במקום, דורשים לכל אחד מאיתנו שייצג כמו יסי ממש נשיא הדור, ושנשיא הדור הוא מייצג את עצמוס ומאוס. לפני שמתבוננים בדברים, כלומר כל אחד מאיתנו נשום בגוף, כל אחד מאיתנו יש לו נפש הבאמית, כל אחד מאיתנו בלשון החסידות הוא זרע באמת בריא, ציר, עציר, וידע איניש בנפשה איפה הוא נמצא, מה המקום שלו, מה המהות שלו, מה המדרגה שלו. אומרים לו, אתה כמו יסי ממש זה המשלח, שהמשלח זה בעל המעיונס שמייצגים את עצמוס ומאוס. כשהדברים כתובים על הנייר, יש דברים שאנחנו יודעים שכתובים, הדבר כתוב הוא כתוב, אבל אחר כך כל אחד שואל את עצמו, איפה אני ואיפה מה שכתוב. אני הבן אדם הפשוט, כל אחד מאיתנו ממש כמו יסוי ממש זה המשלח, ממש. כשאומרים את המילה ממש, אנחנו יודעים בתניה מתכוונים לומר שמתכוונים לזה כפשוטם של דברים. כל אחד מאיתנו לא מתיימר לחשוב אפילו בחלום שהוא באמת יכול לייצג כמו יסוי ממש זה המשלח. ומי זה המשלח? המשלח זה נשיא הדור שעומד בין השם וביניכם, שהוא זה שנציג של עצמוס ועצמוסוי. זה התפקיד שלנו, זה הקטע הראשון לשיחה, שיחה מוגעת מהרבר. אחר כך בסוף השיחה הרב אומר, כדי להצליח בשליחות הזאת, אז כל אחד צריך לשלוח את עצמו. כלומר,
נוסף לכך שהוא מוסר את עצמו להיות שליח של נשיא הדור, בעבודת השליחות הוא צריך לשלוח את עצמו, לצאת מעצמו. כמו שכתוב, לך לחום, מארץ לחום, מלאת חום, בי פביחו, לצאת מהטבע והרגילות שלו, לקפות את עצמו, לשנות טיב ורגילות הוי, בעצם לרצון המשלח. מה הפירוש שכל אחד צריך לשלוח את עצמו? ולכל אחד יש כוח האמונה. את האמונה הוא צריך לשלוח שיומשך ויחזור בפנים יתקח השכל. את השכל הוא צריך לשלוח שיגיע למי זה שבלב. תמיד זה שבלב הוא צריך לשלוח שיגיע למעשה בפועל. ומזה הוא יגיע להתעסקות עם הזולת. וכל זה הוא עושה באופן שהוא משנה את הטבע שלו. למרות שהטבע שלו, שהוא מונח בשכלים עמוקים, מבלי להקדיש תימת לב, שכל השכלה תבוא במידס שבלב, במה יצא בפועל, כידוע שטבע החכמים שהזולות מבלבל, הוא לא מתחשב, הוא כל דבר מוריד לפועל ממש, תימת לב שהדברים ירדו לפועל ממש. והוא עושה את הרצון שלו ואת התענוג, ובסוף זה נהיה התענוג שלו. עד כאן קיצור הדברים. זאת אומרת, הרב אומר שכל אחד כדי להצליח בשליחות, אז הוא עצמו צריך לעשות את עבודת השליחות בתוך עצמו. וזה בא בהמשך לזה שצריך לדאוג להכין את המקום, שבמקום הזה המשלח בעצמו יוכל לבוא לאותו מקום. אז הוא צריך לשלוח את האמונה שלו לשכל, את השכל למידת. הרב מביא את הפירוש שכתוב בחסידות כמה פעמים, שהמושג של חוצו, שכל ביחס לנשמה, זה חוצו. מידת ביחס למויכים, זה חוצו. מייצא בפועל ביחס למידת, זה גם חוצו. אחר כך הרב אומר, ואוי ואוי, כי פשוטם של דברים, שכל שליח צריך לדאוג שיהיה עוד שליחים. במקום שלו, מכיוון שהעבודה כל כך רבה, ולא יכול להיות שהשליח יספיק לעשות הכל, כי יש עבודה בכמות ובאיכות, הוא לא יכול לעשות את הכל. הוא מוכרח לשלוח עוד שלוחים, שליח או איזה שליח, שגם הם יתעסקו בזה וכו'. סדר השיחה, הרב מעמיד שכל אחד צריך לייצג את המשלח. אחר כך הרב אומר, זה מתחיל מזה שאתה עושה שליחות בתוך עצמך. ואחר כך הרב אומר, ואוי, כי פשוטם של דבורים ששליח צריך לשלוח עוד שליח. בסדר הדברים ששיחה נכתבת, לכאורה, בדור שלנו, שמדברים שהכל המייצה הוא העיקר, אז לכאורה סדר הדברים היה צריך להיות בשיחה, שלכל הראש השליח צריך לדאוג שיהיה עוד שלוחים וכולו וכולו, כי יש עבודה בלי סוף. אחרי זה היה יכול להיות כתוב באחד ההערות שיש גם עבודה פנימית של שליח שהוא שולח את האמונה לשכל, את השכל למידת. החלק הזה בשיחה שהוא סעיף שלם, שכל אחד צריך לשלוח את האמונה לשכל, את השכל למידת, לשום של הרבה, למרות שהוא מונח בסכולים עמוקים, שכל דבר יהיה סימס לב שיגיע למידת שבלב, למעשה בפועל, הקטע הזה, אם לא היה כתוב שזה ואיש לחי כיסלם, זה יכול להיות בליקוט הדיבורים, זה יכול להיות בתר השולם, כזה קטע משיחה, כל סעיף זין, העבודה הזאת של השליחות בתוך עצמך, ואחרי זה הרב אומר, ונוסף לזה, יש גם ואיש לך כפשוטוי, שצריך לדאוג שיהיה עוד שלוחים שיעשו את העבודה. מה כתוב כאן בשיחה? בעצם, מדברים על מושג של פנימיות, כל המושג הזה של עבודת השם באופן פנימי, שחב"ד דורש את עבודת השם פנימית, לכאורה היום בזמננו שהעולם הוא כל כך מהיר וצריכים לעשות כל כך הרבה, צריכים לתפוס כל כך הרבה אנשים, ובלשון של הרב בשנים הראשונות שעיקר העבודה זה כאוס, עיקר העבודה להביא עוד יהודי ועוד יהודי שלא יישאר אירוים ואיריו, עוד יהודי, ויש כל כך הרבה דברים שכל אחד מאיתנו נדרש לעשות,
פתאום להתחיל לדבר בתוך שין ממזיין שיש עבודה כזאת לשלוח את האמון על השכל, את השכל המידס, עבודה שלמה, מה זה העבודה הזאת, איך עושים אותה ואיך זה בדיוק משתלב עם כל העבודה שדורשים מאיתנו היום. באקדים עוד דבר שלא תמיד שמים לב, הרבי דיבר הרי שישימו לב לשיחות של השנים האחרונות והשנה האחרונה במיוחד, שמעיינים בכל השנה האחרונה מניסן עודר, יש דברים נפלאים מאוד שהרבי מדבר בנוגע להכין את העולם לקראת משיח. כל שבת בסגנון שלו, בעריכות שלו, בתוך הדברים יש המון דברים נפלאים שדורשים לימוד מעמיק. רוצה לציין שיחה אחת ש... בתוך כל השנה הזאת המיוחדת שהרבי דיבר מחופכת ניסן, יש הרבה דברים נפלאים. שיחה של שבת פינחס, הרבי דיבר על העניין של הגויל על אויום מדבר. למה הקדוש ברוך הוא עשה נס שמלבד זה שהיה את הגורל, את הקלפי, ומלבד זה שהיה רוח הקודש, מדוע היה צריך להיות שהגורל גם ידבר? לא מיד הקדוש ברוך הוא ניסה למגונה, מה כל המשמעות של זה? הרב דיבר רק פברגן שלם, זה היה באותה זמן די ארוך יחסית לאותם זמנים שהרב ביאר עניין שלם בעבודה, העניין של הסיפור הידוע עם הצמח צדק, מח דו ארץ ישראל, שבעצם להכין את העולם לגאולה זה לדאוג שכל מקום יהיה בבחינה ארץ ישראל, מקום קדוש. איזה אופן צריך לעשות מח בארץ ישראל? הרב אמר באופן פנימי, זה הלשון שהרב אמר, באופן פנימי. כידוע שפנימי כל מה שהוא עושה הוא נמצא בכל המהות שלו. הרב התחיל לדבר שיחה שלמה מה זה פנימי. פינחות תוף שינון א', באמצע כל הרע של משיח הרב מדבר איך צריכה להיות העבודה של מח זו ארץ ישראל. שיחה ארוכה מאוד, כל השיחה מדברת מה זה פנימי. מן הסתם זוכרים את השיחה, לא רוצה ללמד את השיחה עכשיו בפנים, אני רק רוצה להזכיר קטעים קטנים מהשיחה. תוף שינון א', לא תוף שין יוד א', שיחה ממש מהשנה האחרונה. הרב אומר כוכן זה החינדלת בשנה האחרונה, כינוס השלוחים הרב דיבר ללמוד כל הליקוט הצוות, כל הליקוט הצוות, תורה, ליקוט הצוות, כולל שיר השירים, בא שיחה וזה נכנס במוגה בתור הוראה שצריכים ללמוד את כל הליקוט הצוות. על דרך זה כאן בשיחה בפנחס נונלס הרב סיפר סיפור, סיפור שבמשך השנים הרב סיפר אותו מספר פעמים בקצרה, פה הרב סיפר את זה בעריכות. הסיפור עם הרב משמות עידן, כידוע פתגם הרב הרשע שנמצא על ידי בנו, שפנימי כל דבר שהוא עושה הרי הוא שקוע בזה לגמרי. הרב מספר סיפור, בכלל סיפורים מהרב זה נדיר, בפרט בשנים האחרונות מאוד מאוד פעם פעם אחת בהתוועדות הרגיש אדמור נשמות עידן שהבחורים מנגנים ניגון בחיפזון בהקדמה למה שיבוא לאחרי הניגון, אמיר הסידס וכיוצא בזה, והקדיש לזה שיחה שלמה שתוכנה הוא שעבודתו של יהודי צריך הוא לעשות כל דבר בשלמותו, אפילו כאשר מדובר אודות עניין שהוא הקדמה לעניין אחר, הרי כאשר נמצאים במצב זה צריכים להיות שקועים בזה לגמרי. בכלל הרי זה עיקר גדול שבמקום שנמצאים צריכים להיות באמת, הרי בצעם הרכאות זה ציטוט מטרח שולם, בכלל הרי זה עיקר גודל שבמקום שנצחים צריכים להיות באמת, כל זמן שעוסק אני בזה אני צריך להיות כאן. ולאחרי זה יבוא לעניין שני שעבורה היה עניין ההקדמה ויעשה אותו בשלמות. לפי זה הרב מבאר מדוע בגורל היה גם דיבור וגם מחשוב וגם מייסה, למרות שהגורל לכאורה היה רק הכנה לכניסה לארץ, ולכאורה הגורל היה אפשר לומר חס ושלום שזה עניין אמצעי, זה לא עניין של מהות,
אבל מכיוון שכל דבר בעבודת השם הוא עניין עיקרי ופנימי, אז כדי לתת לדורות שכל דבר שעושים, ואפילו אחון אל המצווה, צריכים להיות שקועים באמת במחשבה, דיבור ומעשה, אז לכן הגורל היה בו גם מחשבה, הכוון והרוח הקודש, גם הדיבור הגורל דיבר, וגם העצם מפועל. ועל זה הולך שיחה ארוכה מאוד, כל השיחה מתחילתה ועד סופה. בסוף הפברנגן הרבי הזכיר את העניין של סיומים לקראת איש סיומים, אבל כל הפברנגן זה מה זה פנימי ואיך צריך להיות העבודה אחונה לגאולה. הרבי מזהם את השיחה, אחונה לגאולה מתי שיהודי עושה ארץ ישראל במקום שהוא נמצא, כל כולו הוא עושה כאן ארץ ישראל, הוא מכין את המקום שהוא נמצא כל כולו. אז זה עוד פעם שיחה מהשנים האחרונות, ממש הרבי מדבר על זה בעריכות גדולה באיזה אופן זה צריך להיות העבודה. יש גם מכתב לשליח, שליח מפורסם, מכתב מאיגרס קדש, שהרבי הרגיש אצל אחד השלוחים שהוא נמצא בעיר שלו, אבל הוא כל הזמן נמצא ככה ברצון לחזור ולא להיות במקום. מכתב מתוך שנדבי, הרבי כותב לשליח, חושב אני בו שגם הוא מביט על היותו ודירתו שמה כעניין שילוח לארץ גזירה, ומצפה בכל יום ויום לייעוד המקווה שיצא ידי חובת גלות ויוכל לחזור בשעה טובה ומוצלחת לברוקלין או לווילמסבורג. מחשבות כאלו במשך העבודה אי אפשר שלא יפריעו ולא יגרמו גירעון במילוי התפקיד בהשליחות כדבוי. זה נוסף על זה שבכלל אין זה עניין הפנימי, כמיין הרדמון שמוסעידו מובא בתרשון עמוד ממלף מזינק מתקבול הסוריב ממיין טען דרזה מבין שם ורן דוונן דוונן מגי תווק רדו נציין ביידיש. הדבר איכשהו באמיתי צריך להיות כל כולך במקום. רבי מסיים לו, אתה צריך להיות במקום שלך כל כולך, ולא לחשוב על זה כל הזמן מתי תחזור בחזרה לברוקלין. עד כאן מה שאנחנו רואים מהרבי, את הדרישה שצריכים להיות באופן פנימי. נו, והשאלה נשאלת, בעולם שלנו היום, במציאות השוטפת ביום יום, כל אחד ואחד, איך הוא יכול להגיע למצב כזה? מה גם שהרבי בעצמו דורש מאיתנו, כמו שהזכיר המנחה, לעשות דברים באופן שיתקבל בחוץ, באופן פנים, באופן שיהיה מזה רעש גדול. הרב חסיד של פרסום, מצווה לפרסם איזה מצווה, כל הזמן הרב מדבר לכבוש את החוץ לו ולעשות שיהיה רעש, ובשטורם גדול, שאדם יתרגל לעשות דברים באופן כזה, שיהיה כתוב ושיהיה מפורסם לתי וסורבים, שזה חלק מההוראות של הרב, אז לאט לאט מתרגלים שזה עניין רציני ועניין חשוב ועניין אמיתי, וזה נוגע לכוון העליין וכל הנקודה הזאת. והרבי דורש בדור שלנו שהכל יהיה בר חוב וגדול לגב בגשמיאס, זאת אומרת שישימו לב גם לפרטים החיצוניים, שהכל יהיה יפה ובתכלית ההידור והיופי. זאת אומרת יש מאיתנו דרישה בפירוש לדעת מה קורה בחוצו, ושמדברים עם מישהו בחוץ הוא צריך לדבר בסגנון שלו, בשפה שלו, צריכים להביא לו דוגמאות ממה שהוא חי, ממה שהוא מכיר. אתה רוצה הרי לחזור במקום שהוא נמצא, אתה צריך לדבר בשפה שלו. אז איפה הולך פה החוט השוני בין שני הדברים האלו ביחד? זה נשמע ככה, או שאתה יהודי פנימי בתחסיד ישרי ואתה מונח באמת בדבר, אז אתה חי בלובביץ', אתה חי באיזה עליית גג, אתה יושב, לומד חסידות, מתפלל, מתוועד, בסדר. או שאתה נמצא ברשות סורבים ואתה צריך לכבוש את החוצו, אז אתה צריך להיות יותר עכשווי ויותר מרתק לפי הכלים שכולם מכירים, וכמה שתהיה יותר בתוך העניין, תוכל לכאורה יותר לפעול ולהצליח באותם מקומות. איך משלבים את שני הדברים האלו ביחד? להיות בעצם פנים מכל כולך בנקודת האמת שקוע, ולאינך לפעול בחוץ או לפי הכלים של החוץ או בשפה שלו. לכאורה זה שאלה וזה עניין שדורש מאיתנו מחשבה על כל צד ושל. אני חי עם השיחה שאני פנימי ואני שקוע בכל העניין,
בקדושה, עכשיו בדיבור מייסה, או שאני הולך לחוץ ואני עכשיו חושב איך לפעול בחוצה לפי הכלים שצריכים לכבוש את החוצה בעניין שלו. ובהמשך להשיחה זה לעיל שכל אחד מאיתנו כמו יסיימה משדם שלח. זאת אומרת, אני צריך להיות בחוצו ולדבר עם החוצו שהוא יבין מה מדובר, ואני כמו יסיימה משדם שלח כביכול, שאני מדבר איתו עכשיו, שהמקום הזה הוא כלי שהמשלח בעצמו, שהוא נציג של עצמוס ומאוס, שהוא נמצא כאן במקום, וזה אותם דברים, אותו צינור נשפע ונמשך בבת אחת. איך עושים את הדברים האלו בפועל? כי מדומני שמה שדורשים היום דורשים עוד הרבה יותר ממה שהיה פעם. לא רק שדורשים, אלא נותנים כוחות ומראים לנו גם דוגמה בפועל ממש. מה הגדרה של פנימי וחיצוני? מה הגדרה? כל דבר צריך לחשוב. פנימי הפירוש שאדם נמצא בדבר בפנימיותו, זה תופס אותו, הוא נמצא בתוך הדבר, הוא חי עם הדבר, זה החיים שלו, זה המהות שלו. חיצוניות, אני עושה דבר בשביל להגיע לחוץ. בעצם זה לא המקום שלי, זה לא האישיות שלי, זה לא המהות שלי, אבל כדי להגיע לחוץ אני צריך להשתמש בדבר מסוים. יש איך שאדם כלפי עצמו, יש איך שאדם ייצג את עצמו כלפי חוץ. מה גורם שדבר נמצא אצלך בפנימיות? דבר שנמצא בפנימיות לא ניתן לידי שינוי. אם הדבר אצלך באמת באופן פנימי, אתה שקוע בזה, אתה חי עם זה, לא יהיה פה שינויים. אם הדבר שאתה עושה זה רק כלפי חוץ, אז כרגע אתה עושה את זה כי אתה צריך פה לדבר לחוץ כזה, פה אתה עושה לדבר חוץ כזה, אז כל פעם אתה מעמיד סגנון מסוים ביחס לחוץ. דבר שהוא בפנימיות, ואני חי עם זה, הדוגמה לפנימי בחסידות זה מאכל. כשאדם אוכל דבר מסוים, מאכל הוא משקה, אז זה נהפך להיות דם ובוסר כפסול. זה נהיה הוא. כשאדם לובש משהו, כשאדם עושה איזה משהו חיצוני, הוא עושה מרשים אחרים. אז בגדים זה מקיף הקורב לפנימי, אבל משהו באמת פנימי זה מה שנכנס בתוכי. משהו חלק ממני. מזון, מזון רוחני. שכל, עניין שאתה חושב עליו, מקיף, מוקף, אתה נהיה כל כולך בתוך העניין, זה העניין שחוזר אצלך בפנימיות. סגנון של חסידות, סגנון המאמרים, מויכין זה פנימי. מיגס, מלכוס, דימור, זה זולה, זה חוץ. זאת אומרת, בעצם איפה הפנימיות של האדם, זה איפה שהוא נמצא במוחין שלו. משהו תפוס במחשבה, על מה הוא חושב ומה הוא משקיע במחשבה, שם זה המויכין של האדם. אחר כך מידות, אז זה כבר התייחסות לזולה. דימו הלך אז כמה וכמה. אז המויכין זה האדם בעצמו. המויכין של האדם, שם זה המקום השרה לנשמה האלוקית. הנשמה האלוקית שורה במויכין שבראש. המוח של האדם כל כולו לכאורה צריך להיות לעניינים רוחניים. שמע, שאו מורה מנכם, יהודי מרים את עיניו למעלה, כל עניינו להסתכל לכלפי מעלה, לזכור מי הוא, מה המהות שלו, מה השליחות שלו, זה העניין של המויכין. אז אם יהודי ייקח את המויכין שלו, והוא ישקיע את עצמו כל הזמן בעניינים פנימיים, חסידס, ליקוטסירה, ליקוטסיכס, ממורים, באיזה אופן הוא יצא לרשות הרבים, הוא יצליח לפעול בעולם באופן פנימי? הרי לא מספיק שהוא יהיה פנימי מתי שהוא לומד חסידס. גם מתי שהוא הולך לדבר עם העורך דין, עם היהודי ברחוב, הוא גם שם צריך להיות פנימי. הדרישה להיות פנימי זה גם מתי שהוא בחוץ. זה שהוא מתי שהוא מתפלל ומסתכל בסידור, זה מתי שהוא לומד מים מראש הקוע במים, מי קומה שהוא לא. בסדר, עכשיו אתה עסוק בעניין פנימי, אתה מתעסק באופן פנימי, אבל אחר כך אתה צריך גם לצאת החוצה וגם אז לפעול באופן פנימי. איך נעשה החיבור הזה? ואיזה אופן נעשה החיבור? צריך לספר וור ששמעתי מהרבה לפני 30 שנה, תוך שנממצאת. סוכס. הרבה דיבר אז בליל שישי של סוכס בנוגע ליוסף הצדיק. דרושי חסידות יש עריכות מה ההבדל בין יוסף לכל השבטים והאבות.
נקודת ההבדל שהאבות והשבטים היו מבודדים מהעולם. רואי צום יסף הצדיק הוא היה בתוך העולם, יסקה דחוש בנה תסק, מחלקל, מפשטות בעל הבית של מצרים ובעל הבית של כל העולם. מי מכל השבטים נקרא בשם צדיק? לא האבות ולא יהודו, יסף, שהוא היה חי במצרים. זאת אומרת שהוא יכל לשלב בין שני הדברים, הוא נקרא בשם צדיק. איך לומדים בפשטות בדרוש אחסידס תביור על יסף הצדיק? שיסף הצדיק היה איזה משהו מיוחד, שלמרות שהוא היה בלומה זה, זה לא הפריע לו לדביקות האלוקית. בפשטות איך צריך להיות רועי צאן? בפשטות צריכים להיות מנותקים. יסף היה אויסנם, היה יסף מן הכלל, שלמרות שהוא היה במצרים, זה לא הפריע לו מהדבקס מלוקוס. ככה לומדים בפשטות ברוב הדרושי חסידות, זה הפשט בפשטות של העניין. כשהרב מדבר על זה בסוכס ממצאת, הרב אומר ככה, יסף היה בכזה אופן, לא שהיותו במצרים לא הפריע לו לדבקוס, שימו לב למילים, בגלל היותו במצרים הוא היה בדבקס יותר מהאחים, בגלל היותו במצרים. ולא שנרבה כדייקס שפיר, אפילו שהפושות שרגילים ללמוד שהתעסקות בעניין האדם לא הפריע ולא מנע אותו מדבקוס, כדייקס שפיר יש לב על הפירוש בעמק, שלא זו שבלבד שהתעסקות בענייני העולם לא הפריע לדבקס באלוקות, אלא הדבקס באלוקות היה גם על ידי התעסקות בעניין האלו, כי ההתעסקות בעניין האלו היה חלק מהווידה שלו להיות מרכוב אל אלוקות. ההתעסקות בעניין האלו היה חלק מהעבודה של המרכוב אל אלוקות. כדי שהדברים יהיו מובנים אלינו, הרב הרי מדבר אלינו היום אירוע לפועל, אז הרב מספר סיפור סוכס למטה זוג מלדובו. הסיפור הידוע על רב נחמיה מדוברבנה, מהחסידים המפורסמים של רבינו הזוכן. הרב מדבר אלינו ואומר זוג מלדובו מרב נחמיה ועושה יבן הצייר דיקר חוסי שהתעסק במסחר, בדרך כלל מספרים זה רבי יומן קלצקר, דיברו על זה אז אני זוכר, הרב מספר על רב נחמיה, פעמים אחרות הרב מספר על רבי יומן שעסק במסחר. פעם אחת שהוא עשה חשבון מיליוני המסחר, הוא הגיע לצחקוי אחרי שכתבו את כל המספרים, אז הוא כתב שהכוי ליאו בדבורוי או עבד מלבדוי, וליצר דיקות הוא לא כתב, זה נכתב לו מעילה, כי הוא לא עשה קונצים, זה היה אצלו מנפשי כוח. גם בסיפור הזה אומר הרב אפשר לנתח אותו בשני אופנים, אופן אחד שזה שהוא מתעסק במצחר זה לא יפריע לו לעבד את השם, כלומר שבעיקר הוא התעסק בעבד את השם ולא במצחר, ולכן כשהוא הגיע לצח הכל אז הוא לא יכל לקצור את הצח הכל של המצחר כי הוא לא היה שם, אז הצח הכל האמיתי היה עם עד מלבד. ואופן הבית בואי מקייסו מה שנגיע אלינו, שהעניין של עד מלבד היה צח הכל של המצחר, לא שהוא הגיע לצחקל, ארצר גיחקט, הוא נזכר שהצחקל האמיתי זה עמד מלבדוי, מכיוון שזה לא הפריע לו לעבד את השם. יסר מזו, שהעניין של עבד מלבדוי היה הצחקל של המצחר, כי המצחר שלו היה חלק מהעבדה בדוויקוס ללוקוס, באופן שהיה עמד מלבדוי. כך הרב מסביר. זה הרב אומר עלינו, לנו. סוכס מנטס, הרב מדבר עלינו. מה הפירוש? הרווי לכאורה שנאחות בדרגה שעניין אלו מה זה אנחנו מתעסקים ולהפריע לנו לחשוב על אלוקות? רב אומר לא, יסף הצדיק זה לא שזה לא הפריע לו, רב נחמיה ההתעסקות בעניין אלו מה זה היה חלק מהדבקה שלו בלוקות, כדאי כשפיר זה הווידה היום שנדרשת. למי הרב מדבר את זה? אלינו. איך עושים את זה? זה נשמע עוד פעם, זה נשמע אולי בתור השולם אפשר לכתוב דבר כזה, כזה פלפול. הרב מדבר את זה אלינו פשוט ממצאת. הרב מסיים את השיחה לא לפנה, אבל וורט עמוק מאוד.
לא יפנה על זה שהוא יתעסק בעניין אלו מה זה עניין בפני עצמו, אלא מה שזה היה אמצעי שעזר לו לעבד את השם. אז זה לא עבד את השם תמימו, היה פה שני עניינים. היה ערב לכם הזמן שהוא עבד עם עניין אלו מה זה, היה הזמן שהוא עבד בקדושה, שהגיע לצחק אלו נזכר עמד מלבד זה. אבל האופן השני היה לו עבד אחת להיות מלכור ללכות, ולא היה איתו שום דבר מאיתו. ההתעסקות שלו בעניין העולם היה לא שהוא יורד להתעסק עם דבר שחוץ ממנו, אין גם דבר שחוץ ממנו, כי גם עניין העולם כולל הכסף ופלוי זה חלק מהעניין של מלכו וללכות. יש מי שנמצא בפנים ויוצא החוצה, יש פנימיות ויש חיצוניות. אז יש לו מה שהוא עושה בפנימיות, יש לו מישהו בחיצוניות, יש לו שני דינים. יש דין שאני כרגע חסיד שריד החוסיד הלובביצ'ר עם כל הלבושים, עם כל מה שלמדתי בתמחי תמימים, מה שאני נזכר בהתוודויות אצל המשפיעים וכו', מה שהייתי התגלגלתי בדל הדן של הרבה, זה החיים שלי העיקריים, שם אני נמצא. אבל מה לעשות, יש עוד דין, יש עוד דין שצריך להתעסק בחוצו. נסכים בחוצו אז נמצאים בחוצו. בסדר, ודאי שנשאר רושם מזה, ודאי שהעיקר זה זה, וזה עניין שאני עושה אותו כסניף לזה. בסדר, אז איך שאני נמצא ואני נזכר איפה הראש שלי ואיפה אני הייתי פעם, או איפה הייתי פעם באיזו התעוררות לאחרונה, נו, אז זה משאיר רושם, זה דמני של התניה, שיש תפילה, יש רשימו מהתפילה שפועל כל היום. רב אומר לו, עבודה היום זה עוד יותר מזה, יש כוחות ליותר מזה. זה לא שיש פנים ויש חוץ, והפנים משפיע על החוץ, יש נקודה אחת, שאתה מרכבה לרוץ נעליין, והמרכבה הזאת צריכה להשתדל להיות כמה שיותר בכל רגע ורגע. וזה ששולחים אותך להתעסק עם עניין אלו מה זה, זה לא ששלחו אותך לעניין שהוא פחות מהעניין. את יסף שלחו למצרים לא כזה שיהיה פחות, את יסף שלחו למצרים מכיוון שהדוויקוס האמיתית לאלוקות זה דווקא גם שמגלים את זה שם. ובעומק יש לימה, מדברים על סף הגאולה. הרי בכוח צריך כל הזמן מעמית הסימות שנמצו כל הנמצואים. אחד הדברים שהרי בכל הזמן מדבר על זה באדרונים, בשיחות, עמית הסימות פנים וחוץ, זה אם לא לומדים שיש מעמית הסימות שנמצו כל הנמצואים. אבל אם נזכרים בתרש ובעל שם טוב שהרי בשגוע לשונו זה תחדרמנל דבר השם מעווה בכל רגע ורגע מעין ואפס, הוא מחיה אותו ומחיה את העסק ומחיה את ראשי סורבים. אפשר שהוא יזכר בזה, אז באותו רגע הוא לא יראה את האלם ואסתר, הוא לא יראה את הדברים. עמית הסימוסי נמצו כל הנמצוא מהם פנימית וחיצייני. פנימית וחיצייני זה מתי שיש סוגיה של אחדות השם, יש סוגיה שמדברים, לומדים את האדרונים על הרמב״ם, אז אומרים שלרוסיד לא בואי עמית הסימות שנמצו כל הנמצואים שיהיה מול אורף זרת השם. היום זה סוגיה באינדרית, זה סוגיה באדרוני, סוגיה בלקוטסיכס ואסחנון, זה אפשר, היוחד ואמונה בשיעורים העמוקים זה סוגיה לבאר את העניין. ויש בפרק של מה זה נראה, אם מה זה נראה, מה אתה רוצה, יש שמיים ואורף שומע שביניהם. אני באורף, אני בשמיים, עמית הסימות הזה זה שיעור, זה שיעור עיוני באסכולה של חסידת. או שמכיוון שנמצאים על סף הגאולה שמול הארץ זרת השם כמיים ליום החסין, והדרישה של יהודי חסידי להיות כמו יצא ממש על קולפונים בנוכה בנפש, אז מכיוון שהוא יודע והוא חי והוא חושב על העניין של עמית הסימות שנמצו כל הנמצואים בצרס הבעל שם טוב, זה לא נושא לשיעור תמיה, אלא אם זה הוא חי ועל זה הוא חושב ועל זה הוא מתבנן. אז אין פנים וחוץ, אין כזה מושג של פנים וחוץ. פנים וחוץ זה מי שנמצא אחרי צמצום, מי שנמצא, איך אומרים, שחיים בעולמה, אז אומרים זה פנים וזה חוץ, נכון? אבל בנקודה העצמית של הדברים, בנקודת האמת של הדבר, אז אם הביאו אותך בהשגחה פרטית למקום מסוים, למקום, לעניין מסוים, להתעסקות בדבר מסוים, זה חלק מהמיתה סימות שנמצאו כל הנמצואים, ולכן האדרף אתה מגלה בזה עניין של דוויקוס באשר. זה דרישה שהרבי כותב בממצאת בשמחת תרע באותו שנה. רבי אמר עוד ועוד, אני לא יודע אם זה ממש בקשר,
שמתבוננים נדמה לי שזה המשך והסבר לזה. שמחת תורה שהיה הלילה אחרי זה, שני לילות אחר כך, רבי דיבר ששמחת תורה אומרים ליהודי אתה צריך להיות בעל הבית בעולם. כל השנה, כל הסוכס הוא הורח, הוא שפיד. שמחת תורה הוא בעל הבית. מה זה בעבד השם להיות בעל הבית? יש יהודי שהוא לא נמצא בעולם. כשהוא בא לתוך העולם הוא מרגיש אורח. זאת אומרת, איפה הוא מרגיש בעל הבית? מתי שהוא נמצא בבית שלו. כשהוא יוצא לעולם הוא מרגיש אורח. יש אופן שני, שלמרות שהוא למעלה מהעולם, הוא פועל בעולם כמו בעל הבית. לא צריכים להגיד לו לצאת ממקומו כדי לפעול בעולם, כי הוא לא יוצא לפעול בעולם באופן שהוא יוצא כמו אורח. הוא נמצא בעולם כמו בעל הבית שכולם נשמעים עליו. חושב שזה המשך למה שהרבי דיבר. יש מי שאומר ככה, שאני נמצא בבית חב"ד, שאני נמצא למצוא שיעור כאן אני בעל הבית, שנצא החוצה אני אורח ברחוב, כי העולמה זה באמת הוא לא שלי, ואני באמת לא בא עם זה שאני בעל הבית בעולם, אז הוא פועל בעולם, אבל כאורח. יש יהודי, הוא לא יוצא. ארגייט מדגנצה עצם, מדגנצה הספשטוס, הוא הולך עם כל הבלבטישקאי, במה שהוא נמצא בשעה שהוא למד את המים והשיחה, בשעה שאצלו היה מונח העניין בפשטות, שהוא כמו ישראל, שהוא רוצה להיות כמו ישראל, שהוא צריך להיות כמו ישראל, ואז הוא יוצא עם כל זה לרחוב, הוא לא אורח, הוא בעל הבית. זה הרב אומר, זה שמחת תורה. שמחת תורה זה היום של הרב, יהודי צריך להיות בעל הבית בעולם. בעל הבית בעולם הוא לא מרגיש. ניקח שיחות אחרות מדורות שעברו, מזמנים אחרים, זאת אומרת ככה, שאתה נמצא בפנים אתה בפנים, שאתה נמצא בחוץ אתה בחוץ. ברור לי יש פנים בחוץ, אלא מה זה? רשו סרב מרשו סרבית, רשו סיוחית ורשו סיוחית, כי פשוט היו כמשמוי. אבל השאלה, אתה בצל יהודי חסידי שליח, שאתה כמו איסוי, על קופונים רוצה? באיזה אופן אתה יוצא? אתה יוצא כמו בעל הבית, מכיוון שאין חוץ. דוגי תשתרר, אתה לא יוצא מאיזה מקום החוצה. אתה יוצא עם מה שאתה. עם מה שאני, אני יוצא עם בעל הבית ישקייט. למה בעל הבית ישקייט? כי אני מייצג את מי שמאמין את הסימות שנמצאו כל הנמצואים. אני מייצג את היחידה של הדור, שהיחידה תופס בכל העם של הדור, אז לכן אני, היות ואני חדור בנקודה הזו, אז אני כמו בעל הבית, אז אין פה חוץ. זה חלק מהווידי של הדוויקו. הרבי דיבר פעם בזוהר, ביור בזוהר, שאותו מרישנה היה כלול מהעליונים והתחתונים. אז יש מיימר הזוהר, שמתי שהשם רצה לברוא את העולם, אז העליונים והתחתונים הזדעזעו. אז יש ביור מאבא של הרבי, והרבי משלים את הביור. מה הזדעזעו? איזה סוג הזדעזעות? למה? קודת הדברים, הרבי דיבר עוד כמה פעמים על הזוהר הזה, באלול, בתשרי, שמכיוון שהאדם בעצם כלול מעליינים ותחתינים ויש לו אחריות על הכל, אין דבר בעולם שהוא מחוץ למציאות האדם. לא כמו שלומדים בפשטות רק שהאדם הוא למעלה מהעולם. יש מאמרים ודרושים שמבארים שהנשמה וכו' וכו' הוא למעלה מהעולם. הכף מובל, ישראל קודם אולי לא. הרבה מדבר במאמרים, זה עניין בפני עצמו, שמה שאומרים שישראל קודם מול אילום זה לא מצד מה שהנשום שורשו בעצמו, זה דווקא מצד החיבור של נשום וגוף, כי בזה הוא כלול מעליינים ותחתונים. בזה שיהודי הוא נשום זה הכר פומבלט, זה הפנימי. הכר הוא נמצא גבוה מהעולם, הוא מחוץ לעולם, הוא למעלה, יותר גבוה מהעולם. הרב לומד מה זה שמחשבתו של ישראל קודם מול כל דובו זה העצמוס שיש ביהודי, העצמי. ומה זה העצמי? נשום בגוף שכלול מעליינים ותחתונים. שהוא יכול להתייחס וצריך להתייחס לכל דבר רוחני בעולם ולכל דבר גשמי. ועל זה יזדעזעו עליינים ותחתונים. מה פתאום שהתחתונים יזדעזעו אם יהודי הוא מחוץ לעולם? הוא למעלה מהעולם. אם יהודי הוא רב בעולם, מה פתאום שיזדעזעו עליונים? זה שיזדעזעו עליינים ותחתונים מהדרגה הכי גבוהה עד למטו-מטו, מכיוון שבנקודה שיהודי יש לו את החיבור של גשם ורוח, נשום ובגוף, הכל כלול מתוכו. ומכיוון שהוא הכל כלול אצלו, ויש לו שליחות ואחריות על הכל, אז היה להם התרגשות שהוא יפעל את השלמות. הנקודה הזאת
שלמעלה מהעולם הפירוש הוא, לא למעלה מהעולם, למעלה מהעולם הפירוש הוא שאתה באמת נמצא בנקודה שאתה יכול להחדיר את זה בתוך העולם. זה דרישה שהרבא מבקש מאיתנו, שבחוץ נהיה כמו בפנים. זאת אומרת שאותו עניין, אותו הנוכב בנפש, בנוגע לפועל, מה מתכוונים בנוגע לפועל? אחרי שהרבא מסביר את העניין, איך אפשר לעשות זה בפועל, פסים מעשיים. אם הדרישה שפנים וחיץ נפשטו, שיש פה נקודה הרבה יותר גבוהה, שלכן אתה בפנים ובחוץ נמצא באותו נקודה, באותו נקודה צריכים להיות בזה. נו, איך אפשר להיות בנקודה הזאת? חוף מרחש מטוב שין ומלף היה פברנגן יום חמישי. הרבי התוועד, לא מוגה, היה פברנגן מאוד מיוחד. פברנגן הרבי דיבר, איך אפשר לדרוש מיהודי שיזכר הרבי רשב, רבי היה היום במנתנו, היה היום בעסקים שלו, היה בכל עניין אלו, מה זה? דורשים ממנו עכשיו שיזכר שהיה יהודי שהיה גר בלובביץ', בעיירה הקטנה, והוא היהודי הזה היה מונח בחסידס, היהודי הזה אמר אילו ידעתי וויסים. איך עושים את זה בפועל? היה פברינגן נפלא, מאוד מיוחד, צריך לשמוע את זה, זה משהו מיוחד. הרי כל אחד מאיתנו יש לו גוף, יש לו התעסקויות, איך החיבור הזה? הרי זה נותן עיצה, נותן עיצה בפברינגן של חוף מרחש ממלף, איך יהודי יכול להיות בחוץ ולהרגיש שהחוץ זה לא חוץ לפנים, אלא יש את העצם וההספסטו שמגיע לכל מקום. חב אידי שאני אומר את התרגום, עבר כבר 120 שנה, בא להולדת, נולד בעיירה קטנה ברוסיה, שואל מה זה נוגע לו כאן היום, וצריכים להסביר בפשטות כדי שלא יחשבו שמדברים על לא מסליינים. הרי לכאורה זה דובו ואיפוכוי, שהוא ידע שעברו 120 שנה מבעל היום ההולדת שנולד בעיירה קטנה, והוא נמצא היום בברוקלין יום חמישי פרשת חייסורי, שכאן יהיה היום אלו נזכורים ונאצים, ובפשטוס אלזו זך אופייץ ופונזיך ובנמגן צנרום שהתנתק מעצמו מכל הסביבה ונבק שטן זך נעמי מדומצב, אז אופ יזער ונדרב לשמו סייד, ינתק את עצמו מכל העניין, והוא והרב לשמו סייד נמצאים ביחד, בפרט שהוא אמר שהוא שם את עצמו בספרים ונדוסמון ומפונן, זו זך הווק שטן שיעמית עצמו נעמי מדומצב, שהוא והרב לשמו סייד נמצאים על ידי מה? שהוא ילמד מיימר שלו, או חייצו לשנת הטרס, או מיימר אחר, שהוא נפשי קטוביס יוביס, ואז יהיה הוא בוחר אותו בחיים. והכוונה בפשטות, שלא יסתכל על השעון מתי שהוא לומד את המיימר, ויגיד שכבר עבר כמה מינוטים, אלא להתבונן ולשכוח על השעון, ולשכח על עצמו, פרגס נובזיך עליי, ולמרות שעברו 120 שנה, ונמצאים בזמן שאחרי שכיחת צהורת והרוף הלאומים, אומר הרמב״ם מצווה אחס מכריע את עצמו, היא לא עצמו, שכל אחד יעשה בזה על כל פונים, או פרייס ומפונזיך ומפונדגן צנרום, תשמעו את הלשון של הרב לפועל ממש, על כל פונים הוא הפקם הרגועים עודר מרר ומזבוינן זך הנה מיימר פונמרן לשמו סיידן ונעזר איצטר החוץ אולי משמו סייד ונעבר כן דוס ניתון איצטר, הוא לא יכול לעשות זה עכשיו, שעשה את זה עוד חצי שעה ועוד שעה, זה לא מוגבר בזמן, זה יכול להיות תמיד. וברגע שהוא יעשה את זה והוא יישב בחדר שלו, הוא יזכור שכרגע הוא נמצא בעצם עם הרב נשמו סייד במבר קסיני, ולכאורה זה שני קווים הפכיים, הוא נמצא בחדר בברוקלין ובחדר יש קרפט מבול טובול, יש שטיחים מקיר לקיר, ויש לו ארון שבארון הביאו מעבר לים, ויש את הפירמה, הוא חייב כזה ארון בשביל לשים את החומש והתניה, אף על פי שהאלתרבה לא אכפת לו שהתניה מונח על שולחן רגיל, לא כזה יצוא מיוחד. אבל הוא יושב בבית שלו בשסמייצה, אומרים לו פרמח דאגן, תסגור את העיניים, במילא לא תראה את הקרפט ממקום למקום,
מקיר לקיר, ולא תראה את הארון המיוחד שהבאת מעבר לים, יהיה לך יותר קל לזכור למי אתה שייך. תעמיד אצלך במים מדומסים שאתה אומר ליד הרב משמעו סיידן, כמו בשעה עצמת נטר. וביחד עם זה, זה לא מבלבל את הענוגה המסודרת, שצריך שיהיה לו זמן שהוא עובד עבד המסודרת. מה זה עבד המסודרת של הרבה? זה נקרא רנגן, זה נקרא להיות. כשמגיע זמן מהיר הוא מתפלל בציבור, הוא עונה אומן ברוך הוא ברוך שמוי. לאחר מכן הוא הולך לקחונס קרישמי של המיטה. אחר כך הוא קורא קרישמי של המיטה. זה לא סתירה לגמרי, שני העניינים האלו, גם להיות כאן בשסמאי זה מחובר עם הרבה נשמו סיידן, יחד עם זה, זה לא שני דברים, להיות ביחד. הרבה מספר את הסיפור עם הרוז'ין, אבל זה מחצדת. מה כתוב כאן? כתוב כאן דבר פשוט. הרי לא יכול להיות שידרשו מאיתנו להיות בלבטים על אלומזה, ושלהיות באלומזה ושהעניינים של אלומזה לא יוציאו אותנו מהדוויקוס ולא ייתנו לנו את הכלים לזה. הרב הרי כל הזמן מדבר ומדבר ומדבר בלי סוף, כל שבת, כל שיחה. התקשרות לרב, יש חב"ד חגש נעים. הדור שלנו דור של מייסר ופויר, זאת אומרת המייסר הוא איקר. אבל חלק מהמייסר הוא איקר, מה שנדרש מחצית שליח, יש לו הרי חב"ד. יש לו הרי חב"ד. את החב"ד שלו הוא צריך לצאת להתחבר עם החב"ד של הרב. וברגע שהחב"ד שלו נמצא בחב"ד של הרב, אז הנהי והמידס, מתי שהוא יוצא החוצה, זה לא מפריע לדוויקוס בשלב הראשון. ובשלב היותר העמוק, לא שזה לא מפריע לדוויקוס, אלא הוא מגלה שם שמעמיד את הסימות שנמצאו כל הנמצואים. אבל זה בתנאי שיש לו זמן יקר, שהוא יושב בחדר לבד, הפרמסטר חינצימר, הפשור, הפעלבשור, הפרמסטר חינצימר, אז אין צורך למר שהטלפון לא איתו, בלושן של הרבי שהרבי דיבר, בזמן שטירוס הוא נוסי אין, ידוע המיינה שהרב ענה לאיזה רב חשוב, ומה יהיה אם יתקשרו? הוא אמר, לפני שבאת לעולם, העולם מסתדר בלעדך, וגם היום יש רגעים בשבת שבלי הטלפון העולם מסתדר. זאת אומרת, ברגע שחסיד, הרב דורש את זה מבלבטים, לא משלוחים, יש לו את החצי שעה, שעה, את ה-20 דקות ביום, שה-20 דקות האלו הוא סוגר את עצמו בחדר, ובאותו זמן הוא לומד עניין עיוני, והוא חושב עניין פנימי שקשור עם התורה של הרב. לאו דווקא אם הוא צריך להכין את זה לשיעור, אלא הוא צריך עכשיו, הוא רוצה להיות מונח בתוך העניין, הוא רוצה לחבר את החב"ד שלו. אנשים שואלים אותנו שאלות, ואנחנו צריכים בתי הגשמי עם הנפש הבאמיס, עם האכילת ארוחת בוקר, צהריים וערב, לענות, ושיהיה ועושים דבורי בפיחו, שמה שאני אענה זה יהיה ממש אלוקות תדבר. זאת אומרת, מה מחפשים? לשמוע מאיתנו עיצות? מחפשים לשמוע מאיתנו חיות, אלוקות, גשמק. עיצות יש הרבה אנשים שנותנים. העיצה שנותן שליח, העיצה שנותן חבדניק, הוא נותן חיות. הוא נותן אלוקות, הוא מרומם את האדם. מה זה כמו ישראל? מה זה ראי מאמנה? ראי מאמנה נותן חיות ואלוקות לנשומת ישראל. בתורה, בעיצות של הרב, הרב נותן דבר אחד. חיות ואלוקות, זה מה שהוא נותן. הוא פעם נותן את זה עם הוראה, פעם הוא נותן את זה עם סיפור, פעם נותן את זה עם שיחה, עם מיימר. מה נותן ראי מאמנה? הוא נותן אלוקות, חיות, זה מה שהוא נותן. מה נותן חבדניק? מה נותן שליח? מה הוא נותן? חיות, אלוקות, זה מה שהוא נותן. גם שהוא מדבר עם יהודי בענייני העסקים שלו, גם שהוא מדבר עם יהודי בענייני שלום בית, גם שהוא מדבר עם כל אחד, ווס גיטר, מה הוא נותן? הוא נותן חיות, אלוקות, הרי כמוף. שמעתי מראה בפעם בפברנגן, יש דברים שצריכים לחקוק אותם. אחד מהדברים שחקוקים, אני זוכר שרב אמר בפברנגן, כל אחד מאנשי הדור שפגש חוסיד, שליח או שליח של שליח של נשיא דרינו, הוא נראה גירט מתן. מה אומר היהודי שפגש אותו? הוא אומר, פגשתי יהודי ושאתה יגב שמחה ונחייס. אם נשקעת אותך אונגן לבן במיר, זה המילים שהרב אמר. טוב שמלבו. כל יהודי שפוגש חוסית שליח, מה הוא אומר? הרב אומר, מה הוא שומע ומה הוא רוצה לשמוע מכל מי שפגש שליח. שהיהודי הזה אומר, הוא נתמי גם חייס ונשמחה. אם נשקעת אותך אונגן לבן במיר, יהדות
תתחילו לחיות אצלי. הרי יש אלה ואחד אנשים שנותנים עיצות ומוסרים שיעורים ואומרים דברים, אבל חיות, סלוקות, שמחה, התרוממות, זה נותן רק מי שקשור לרבה. זה עיצות אפשר לקרוא בכל הספרים ולהיות, לשמוע איך להגיד הרצאה, יש מרצים טובים מאוד, אבל להיות כמו איצו, לתת חיות לנשום מסיסרואל, הופי בנאיד להומן יהודי, זה רק מי שקשור. ואיך זה קורה? מתי שיש לך את הרבע שעה 20 דקות, פרמח צחין הצימר, ופרמח דאגן, בפירוש עכשיו הרבה אומר, כן, תסגור את עצמך בחדר, כדי לא לראות את הטלפון, ולא לראות את הקרפט וכל הדוימל הדוימל הקרפט, אלא תסגור את העיניים ואז פרטיף צריך מתנרב, אז תלמד מה אימר עלי בדנפשי. איי, זה הפור מינות, אבל זה הפור מינות שאתה מתחבר ליחידה, זה הפור מינות שאתה כל כולך בתוך העניין, זה הפור מינות של עמית הסימות שנמצו כל הנמצואים. זה כמה רגעים שייתן לך לא רשימו, זה יגביע אותך לכזה מים מדומצב, שגם בסוף היום שיהודי מדבר איתך על שטות מהלומה זה, אתה תרים אותו, אתה תרומם אותו, אתה תגביע אותו, כי אתה מונח במקום אחר. זה שמן, שמן הוא צף על כל המשקין, אבל שמן מפרפע בכל דורו. אנחנו שמן, משיח זה בשמן קודשי משחתי, השתי תכר. איך אפשר להיות אחר אם כל הזמן נהיה רק בחוץ, או איך שהחוץ הוא סתיר על הפנים? כדי שהחוץ לא יהיה סתיר על הפנים, הרי צריכים להיות בשמן שצוף על כל המשקין, צריך להיות בשמן קודשי משחתי. אז ברגע שבשמן קודשי משחתי ושתית החר, נישת החר גבוה ולא למטה, אלא פשוט את החבד שלו, את כמה דקות הוא נמצא באותו מקום. הרב מדבר על זה עלינו, הרי הרב דיבר על זה את הפנימית, ואת העיצה הזאת הפור מינות פרמח נצימר, זה עניין פנימי. כן, תעשה את זה, מה אתה מפחד? תסתגר, תסתגר בתוך הבית, זה מה שאתה רוצה, אבל תעשה את זה באופן פנימי. שמעתי מהרב פעם בפברנגן, רבי דיבר על הדרושים של החתנה. היום אנחנו נמצאים 90 שנה לחתונה של הרבי. תוך שנממחץ הרבי דיבר, כל פעם שהיה עגול, הרבי דיבר אז על הפסוק שכתוב בדרוש החתנה מכל מחצצים. הרבי חילק את זה בנונבייס, בגלי ידנאמיה. אחד החנוכות שהרבי חילק בחדר שלו, הרבי היה בתוך החדר, והרבי נתן לכל אחד את המיימר. מי שהיה פה כל תוך שנממחץ קיבל את המיימר. השם במיימר מדובר מכל מחצצים בין משאבים. הפירוש הפשוט הוא מכל מחצצים שכל זמן שלא ניצחו את הפלישתים, אז היו הולכים לשאוב מים, היו חיצים שהיו נוגעים באנשים, אז אנשים פחדו לצאת שלא ייגע בהם החיצים. היום שניצחו את פלישתים, אז לא מפחדים מהחיצים, הולכים לשאוב מים בריש גלי. זה הפירוש הפשוט. במים של הרבי הרייק, במים של הרבי חזר בחופטז, בממחז, ביודלת, הרי במערכים שמחצצים יש עוד פירוש, מחיצה. ופירוש שלישי מלשון חציצה. מה הקשר בין ג' הפירושים? חיצים, מחיצה וחציצה. נסביר הרי בכך. כל אחד הרי הוא נציג של אברום אבינו. שאברום אבינו הוא אברום העברי. הוא עומד עם מקום אחד ואילומה זה עומד עם מקום שני. אילומה זה הערם של אילומה זה נמצא במקום שני. והוא צריך לייצג אלוקות. הוא יוצא החוצה, צריך להעמיד מחיצה בינו לבין אלומה זה, לא ליפור בערם של אלומה זה. צריך לבש אותם למחיצה, כדי שלא ייגעו בו החיצים של אלומה זה. איך עושים את זה? ומראה בעצה לזה שלא יהיה חציצה. מה הפירוש שלא יהיה חציצה? אני חוזר על לוש נרב. שיובי את עצמו במי ידע, תונקין זיכין, אוי סי יצרה. שיתביל את עצמו באותיות של הרבי, הוא נפיל עמים כמסי רערוי, שלא יישאר שערה אחת בחוץ. אז עושים כמסכיני שערה, ואיזה עצמי בימי הדעת, אפילו לפי שעו, במילא הוא מעמיד מחיצה בנפש, ושום חץ מהלומה זה לא יכול לגרוע בו. הכל מתחיל שלא יחציצה. נו, אז אתה צריך להיות אבל בחוצו, כמו שהרבי דיבר. ברגע שיש כמה רגעים ביום עלי בדנפשי, שבאותם רגעים אתה תובל במי הדעת עד הסוף, באותם רגעים בנפש יש לך מחיצה עם האלם של אלמז, עם האלם, לא עם הגשמיס, עם האלם של אלמז יש לך מחיצה. ואז שאתה יוצא החוצה שום חץ לא יכול לגוע בך. אם אין חציצה ואין יעצה במי הדעת, הוא כל כולו,
רב אז אמר וורט שמצווה לפרסם שהוא ידע את המחיצה בין חוי לקוידש ולא יכניס חולין לקוידש ולא יוביס הקוידש לכל מוקים של חולין, שאף על פי שהווידה זה לרומם את החוי של אלום הזה, כידוע בעניין שבת שתורף מלפון ומלאחור, אבל יש דברים שאי אפשר להכניס לקוידש למרות שהם חולין וקליפס נויגה. אני חוזר על מילים של הרבה, וכדי שידע איזה חולין אי אפשר להכניס לעזורו, לא שני רב, על בינוס חו אל תישון, שהוא יעשה לעצמו רב, טונקן זה הכי נעשי שרב, הוא נתפג מערוב כדי על דרך שאין מכניס עם חולין לעזור. לכאורה זה קליפס נויגה, קליפס נויגה, למה לא להעלות את הכל לקדושה? הרי זה כל העניין, יש דברים שאי אפשר גם בקליפס נויגה להעלות, על כל פנים אתה ועכשיו לא יכול להעלות. וכדי להאמין מחיצה אמיתית, מה שאסור הרי אסור, על זה לא מדברים, מדברים על דברים שהם חולים, ולמה? אולי כן, הפוך, לכבוש יותר את העולם, אולי זה כן יכול להיכנס. חולים לא נכנס לעזור, יש דברים שלא נכנסים לעזור, למה לא? כי לא נכנס לעזור חולים, יש דברים שאסור שיכנס בשום פעמים ואיפן. זה קליפס נויגה, זה מותר לזה ומותר לאחר. זה שזה מותר לאחר, זה לא מותר למי שמחזיק משורס בקוידש. מי שמשמש בקוידש, משורס בקוידש, והוא נציג של יחיד שבן שומה, אז יש לו, מה? תשאל את המשפיע שלך, תשאל את הרב שלך. אבל אין את האנוכה הזאת שהכל אפשר לקדש. קליפס נויגה, יש חולין שנכנס, וגי אפשר לא יציא את הקוידש לאחוי. וכדי שידע, איך אפשר לדעת הבחנה? איך יכול להיות הבחנה איזה חולין אפשר להכניס לעזורת ואיזה חולין אי אפשר להכניס לעזורת? שזה חולין נכנסים לעזורת זה לאו, זה איסור, איסור חומו. על בינות חולתי שואל תוקם זה הכיני תהיה שרה, אולי באותיות שלנו בתור חסידים, קצור לעצמך אם ביחידס היית עושה את זה, אם היית מוציא את זה ביחידס גם, אם היית גם ביחידס מסתכל בדברים האלו, הרי אתה משרת בקודש, אז זה מתאים לדלת דמל שאתה נמצא כרגע, זה מתאים כרגע לדלת דמל, זה מתאים, תחשוב, תתבונן האם זה מתאים, תשאל האם זה מתאים. הרי אתה נמצא בקודש, התפקיד שלך זה קודש. זה שיש אפשרות לרומם את החולין, יש אפשרות וצריך, איפה, מתי ואיך, באיזה אופנים, זה כבר כל אחד ואחד לפי עניון מעמוד, וגם זה תלוי בזמן, יש זמנים שזה לא שייך כרגע בשום פונים ואיפן, הוא לא יכול לעשות את הדבר הזה כרגע, וכדי שיהיה את ההבחנה הנכונה צריך להיות טומקן זכני תסרף. שמעתי מהרב המשיח נקרא אריחוי בעיר עש השם, למה זה ואריחוי? כי יש דברים שצריכים חוש ריח, זה לא מתאים למשיח, זה לא מתאים. לא שאמרתי מותר או אסור, זה מותר, זה צריך בזמנים מסוימים, באופנים מסוימים, זה לא מריח את העניין של משיח. הרב אמר להביא את משיח רק עם מה שמותר ואסור אי אפשר, להביא את משיח צריכים לחשוב גם מה לא מריח ריח של משיח. זה לא מריח את הריח שהרב היה רוצה לראות אחסידי שריד וסטונקן זה הכינתי שרב על כל פונים בפור מינות ידנתו, זה לא מתאים, העניין הזה לא מתאים. למה? הוא מרגיש שזה לא מתאים, העניין הזה לא מתאים. זה כתוב, לא כתוב, ביחס למקום שהוא עומד בעזור, כשהוא יועמד עם בעזור היו שומעים את השם, אז כן הם משתחמים, זה לא מתאים, אז זה לא מתאים, כרגע זה לא מתאים. הנקודה הזאת, את ההבחנה הזאת יכול להיות רק אם אין חציצה, שאין חציצה ויש רגעים שנמצאים באין שיסרה בגוסוף עלי בדנפשי, אפילו אם זה ערב שעה ביום, אז מעמידים את המחיצה המכונה. הרי אנחנו נמצאים בהתוועדות, כל דבר צריך שיהיה משהו לפויד, הצעה שיהיה משהו לפויד. הרב מדבר ערב שבת מבורך עם קיסלר חסידי שחיידה, שמעתי מהרדה עשרות פעמים ידן קין גיבורן היידיש החסידי ששטוב וייט, אז קיסלר זה חסידי שחיידה, כל ילד שנולד יודע שקיסלר הוא חודש חסידי. ציום זה הרב אומר חודש הוא כולו חסידות, ללמוד מכל הרבים, הרב אמר פעם ליהודית, בסוך הקיסלב זיקר, נולדת בקיסלב, ממונד ודירנדוס, דורשים לך משהו אחר לגמרי. חסידי של חידש. חידש קיסלב יש שיטס קיסלב. שיטס קיסלב. ראש השונה. ראש השונה הרגיל,
אז המסגרת ההלכתית מחייבת אותנו להתכונן. תוקעים בשופר, אומרים ג' כפית לחצילין, אומרים סליחס, יש איזה מסגרת. אחר כך יש ימי הסליחס, דוד השם. אז בוודאי שנדרש לראשנו לחצית את הכנה, והכנה פנימית. אז יש מה שנגיע לפועל, שבכל מקום צריך שיהיה התוועדות ורצר ועודור, שכמה שיותר יהודים יגיעו, שזה צריכים לחשוב, מי צריך להביא, מי האורח הכבוד, מה צריך להיות, כדי שכל יהודי יהיה ישתתף בפברין של יוטס קיסלב, עד איכון. זו הדרישה שהרב דורש, לעשות ג' פברינגס, לעשות שבת לפני זה, לשתף יהודים שישתתפו בפברינגס של אלתרבה, שהרב רוצה שיהיו. זה בפשטות, זה כל אחד מאיתנו, ברור לו שזו הדרישה שהרב רוצה. להביא יהודי לשבת בפברינגס של יוטס קיסלב, חצי שעה, שעה, בשביל היהודי הזה שבא לפברינגל ליוטס קיסלב וחצי שעה שעה, בשבילו זה כבר עניין פנימי. הוא בא ליוטס קיסלב, הוא ישב, הוא ניגן פוד בשולרים, הוא אכל קשה בצד ליוטס קיסלב, הוא שמע עליו תראה בסיפור, בשבילו זה כבר הווי זה פנימיס מאוד. היה לה על הדעת שצוכסיד ישרית, שליח, זה רק ההכנה ליוטס קיסלב? ברור שלא. הרב אומר לשון הצוות בלימוד אחסידס ובדרכי אחסידס תיקוסיימו ותיקוסיימו. ואת יש איזה מקום שכותבים כמה אחסידס ילמדו, כמה נתנהג בדרכי אחסידס, וכמה נהיה נציגים של האור והחיות האלוקית שבאה דרך המעיינות ובאה להמעיונס. יש קציב וחסימת. כל דבר ההכנה זה לפי העניין. הכנה. לכאורה הצעה פשוטה. הרב מי טוב שניודע לפעד נון בייס, 40 שנה מדבר, מאמורים, אני יודע דעתי, מינימום שכל אחד מאיתנו בתור שליח, לא משנה את העסקות שלו, לקחת מיימר של יוטס קיסלב, מעכשיו, לא שבוע לפני יוטס קיסלב, זה צריך להיות 30 יום. אם על דוד השם מתחילים בראש חי זה שלון, אז יוטס קיסלב מתחיל ביוטס, שמעתי גם מהרד בפעם, בחוף מרחשת, זה דרייסיק יור, דרייסיק צל כבר יוטס קיסלב. נמצאים בתור 30 יום. להתכונן, לקחת מיימר מהרב, לפחות אחד, מיימר, מוגה, לא משנה, קח מיימר, ולעשות ממנו צילום, את המיימר הזה להחזיק בתפילין, או להחזיק בכיס, את המיימר הזה עד יוטס קיסלב ללמוד ארבע פעמים, פחות, עד יוטס קיסלב ארבע פעמים, זה לא איזה דרישה שדורשים מבחורים בלבד, היום נמצאים חובוב, מרחשבון, לקחת מיימר וללמוד אותו ארבע פעמים, שהמיימר הזה יהיה אצלך שתגיע ליוטס קיסלב הברינגן ותגיד ברוכים הבאים לחגיגות יוטס קיסלב, האלתרבה יהיה אצלך בראש, כי המיימר של הרב אצלך בראש. קחת מיימר אחד ופברינגן אחד, פברינגן אחד, איזה שנה שאתה רוצה, ללמוד אותו מתחילתו ועד סופו, פברינגן ומיימר ארבע פעמים, מיימר ופברינגן אחד. אפשר, זה אפשרי. לדבר במילים אפשרי זה לא מתאים, כמו יצא ממש, אני לא אכיר את הממש, אני לא אכיר את הרב על יוטס קיסלב, אני לא אלמד איזה פברינגן אחד כמו שצריך, פרמחן דאגן ויס נעים פברינג כמו שצריך, דווקא אחד ודווקא כמה פעמים, כן, שזה יהיה אצלי. ואם טוב אלוב ברוכה שישמע את הפברינגן עכשיו באוטו, כולם היום נוסעים, ויש היום את המכשירים שבקלות אפשר לשמוע באוטו, אתה שם את זה באוטו, זה מתנגן אצלך עד יוטס קיסלב עוד הפעם ועוד הפעם ועוד הפעם ועוד הפעם. פברינגן הזה, אני חי עם הרבי עם יוטס קיסלב הזה, לקחתי איזה שנה, אני שומע את זה ועוד פעם שומע ועוד פעם שומע, ברכב אתה נוסע, אתה שומע את זה עוד פעם, תגיע ליוטס קיסלב, אתה עם הרבי, אתה עם הרבי, אתה עם הרבי. זה שאתה ביוטס קיסלב אתה צריך לדבר ולהכנין וכו' וכו', בברור שכך צריך להיות. אבל איפה אתה צריך להיות? איפה החבד שלך צריך להיות? איפה החבד צריך להיות בחבד של הרבה? שם אתה צריך להיות, כי זה המקום שלך. משם תקבל את הכוח שאין חוץ ופנים, אלא שהמעיינות שייכים לחוץ, כי מעמיד לסימות שנמצאו כל הנמצואים. מכיוון שהנקודה העצמית חודרת בכל מקום, אתה הולך מדגנצה בלבטשקייט, מדגנצה פנימית, מדגנצה רמס, בכל מקום. למה? כי אתה מונח שם בכל העניין. ולמה אתה מונח? כי יש לך רבע שעה בפרמחצה חינצימר, ובאותו רבע שעה אתה כל כולך נהיה.
אברך שלוקח על עצמו, אברך שליח, מגיע להתסקיסטר, הוא כותב לרב בדוח, הוא כותב לאתה, התסקיסטר אצלי התחיל שבועיים, שלוש, חודש לפני זה, כבר אז התחלתי את ההכנות, מלבד שקראתי לפלויני וציינתי, זה היה אחון אפלימיס. יש הכנת מצון להיות עם עצמי, זה לא שני דינים, זה אחון אפלימיס, זה שאני מכין בחוץ. כדי שהחוץ יהיה מוצלח, כדי שמתסקיסטר יעמוד השליח, להידבר על התסקיסטר בחייס, מתאברן, צריך שיהיה חייס וברן אצלו במח ובלב. ומאיפה מגיע החיות ומהברן? ירק זה מאיכל חיו. ממה שעוד הוא נותן לך. אתה לומד משהו, לא קורא אותו, אתה לומד, אתה חושב עליו קצת, מתבונן בו, חושב, זה שייך. כשיהודי מגיע ככה להתסקיסטר, אז הוא מגיע באופן אחר לגמרי. כשעושים את הדברים באופן כזה, שהפנימיות, חיים עם הדבר מכיוון שזה נוגע לך וזה עניין שלך, אז מגיעים לחוץ, אז מגיעים לחוץ באופן שלם. אני רוצה לציין ממכתב של הרבן, שהרבן מסביר מה זה פנימיות, מכתב שהרבן כתב סוף שנזיים. צרת חבר דורשת פנימיות ושמחה גם יחד, ושגם בשמחה עצמה מדגישה הפנימיות שבזה, שאז השמחה מחדירה תוך תוכחיותו של האדם עד שצפה ועולה גם לחוץ. באמת, הרי בכל עניין של תרבות, הסימן של תרבות אמיתית כשהיא פועלת בפנימיות, ולא כהעולם המעמידים את נקודת ההדגשה על החיצוניות כמו ענייני נימוס וכיוצא בזה. מה שאין כמחציד את חבר, שהנקודה התיכונה הוא שיעמוי עכשיו להתעל הלב, ומאחר שצריכים להשליט בפנימיות ובשלמיות, הרי מוכרח שהשליטה תהיה ניכרת גם בחיצוניות. אין עבודה בחוץ, אין כזה מושג של עבודה בחוץ, במיתוס העניין. במיתוס העניין אתה נמצא בפנים, ומכיוון שאתה נמצא בפנים זה פורץ החוצה. יש משל בדרוש סוקס, בשער הסידור של הדמור האמצעי, הוא אומר שהחבית עם הלעין נשפחת החוצה, שהחבית מלעין בוקעת דרך סדקים החוצה. אתה לא צריך לקחת, היא מחצה שליש ולרביעה, אין לי עזרה, אז אני לוקח איזה קור, ומתחתית החבית אני מוציא איזה רביעית, ואני מוזג את זה בחוץ. זה לא ככה סדר. הסדר שהמעיין הוא מלא, ומכיוון שהמעיין הוא מלא הוא פורץ על גדותיו. הסדר מכיוון שהמעיין הוא מלא הוא בוקע דרך סדקים, כשהוא יוצא החוץ הזה סימן שהוא בפנים מלא. ככה סדר, הרב אומר, מה זה פנימיות וחיצוניות? חסידות חב"ד אומרת, אין עבודה בחוץ, כביכול. היפוץ הוא בהמשך החוצה, מכיוון שהמעיין כל כך חי, הוא מצר בכל שהוא, והוא שמן, אז הוא ניקל גם בחיצוניות. לאם דחר הולך בעולם, מחפשים איך לפעול בחוץ, בעניינים. שלא יהיה טעות חס ושלום, לא יהיה... שאין עבודה לפעול בחוץ בתור חוץ. בוודאי שצריכים לפעול בחוץ בתור חוץ. בוודאי שגם אם מישהו יודע איניש בנפש שהוא לא חי עם דבר באופן פנימי, בוודאי שהוא צריך להתעסק בחוץ, והחוץ לא צריך לסבור מכיוון שאני לא נמצא בפנים. אין שאלה בדבר. ובוודאי שדבר ראשון מה יצא בפועל, מה יצא ונשמע, קודם צריך לעשות מה שצריך לעשות. לא על זה מדברים. זה ודאי שכך צריך להיות בפן ממש. תחכה שתהיה בשיבוד המוח ועלה ואז תניח איתו תפילין. אתה צריך להיות, להניח איתו, כי המה יסוי, כי אין שאלה בדבר. המדברים אבל מה דורשים מאיתנו בתור שלוחים כמו יצא ממש? מה הרב דורש מאיתנו איך החוצי צריך להיראות? איך השליח צריך להיראות בעבודה שלו? מאיפה יש לו את הכוח לתת? הרי אם הוא יעשה את זה כי צריך לעזור לחוץ, אז זה חיצי עניין. אז הוא יבוא אליו עוד יום לדבר איתו על תפילין, ועוד יום לדבר איתו על תפילין, ואחרי 10 שנים עוד פעם הוא ידבר איתו על תפילין. אבל אם הוא ידבר איתו ממקום שהוא נמצא באיזה יתרה, כי הוא נמצא בתוך החבית, הוא לא צריך בשביל זה להיות יום שלם בתוך החבית, אבל הוא צריך את הפורמינוס להיות בתוך החבית כמו שצריך באיזה יתרה. אז אז שהוא מדבר עם מישהו בחוץ, הוא אומר, הוא לא דיבר איתי חוץ, הוא דיבר איתי אלוקות, הוא דיבר איתי חייס, הוא רומם אותי, הוא הגביר אותי. אז פלני לא תצטרך לבוא אליו פעם שנייה. כשאתה פועל איתו באופן חיצוני, אז עוד פעם צריך לפעול באופן חיצוני. ועוד פעם, בסדר, אין מה לעשות. עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. אבל מה צריך להיות בפעל ממש? שפלני יקלט בעניין שהוא יראה שאצלך העניין
נמצא באופן כזה פנימי, במילה זה תופס אותו עד הסוף. זה מה שהרבי דיבר בפנחס נ"א, שצריך להיות מחשוב ודיבור ומייסה בתוך עצמנו, בתוך העניין, מה אחדו ארץ ישראל, באופן פנימי, זה לא סתירה לגמרי, אלא עד הרבה. דבר ראשון, ברגע שזוכרים את זה, מה השליחות שלנו, יש איך צריך להתנהג לפועל, למייסה ופועל, ויש איך שחסיד ישרית צריך לעבוד, ואיך ששליח צריך לעמוד, ואם אנחנו רוצים להיות בכיוון של כמויסה ממש דם שלח, בדקוס, דדקוס, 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 מיליון פעמים, לפחות המוח צריך לעמוד נכון, המוח, ואו עושה את מוח שליט על הלב, יש את האנוכת, זה אופלג, האופלג הוא אמיתי. בעזרת השם שנצליח בזה ונעשה בזה, ונזכה לראות איך שהמעיין ובעל המעיונס, לא רק שלוחי של אוזם כמויסה הוא מביא, אלא המשלח בעצמו מגיע, מכיוון שכל אחד מאיתנו נעמד בכזה אופן שהוא מייצג את המעיין ואת בר המעיין, עד שזה מגיע לחוץ או ממש, בקור או ממש.